ביוש, אז מה קורה? תקשיבו, רציתי רק להודיע לכם שלא תחשבו שסגרתי את הערוץ שלי. עדיין יש לי את הערוץ שלי, טייל מושלמת. אם אתם רוצים להיות בטוחים שיש לי אותו, תיכנסו ותבדקו, תכתבו טייל מושלמת, תסתכלו. עדיין הערוץ שלי, פשוט זה מהטלפון של סבתא שלי, האריכות פה נוראית. אבל קיצור, פשוט דודה שלי רצתה שנעשה גם מפה סרטונים, כי היא רצתה שיהיה ערוץ, אז קוראים לזה אילי וטייל המושלמות, אבל הערוץ שלי קוראים לו טייל המושלמת. לא לטעות, אני לא מחקתי. פליז תירשמו, מי שלא מכיר, תירשמו. וכאילו מי שעדיין לא ראה את הערוץ, יכתוב טייל המושלמת ופשוט יראה את הערוץ, ובבקשה תירשמו. ומי שמכיר את הערוץ לא נשאר, בבקשה תירשמו. ומי שרשום ומכיר את הערוץ ורשום, אני ממש מודה לכם. אז לא לטעות, לא מחקתי, תירשמו. ומי שרשום, תודה. ביוש.